הסיבה שלקחתי את השירות זה קודם כל מכיוון שראיתי את האיכות של הצילום וזה באמת משהו שחיפשתי, איזשהו סטנדרט שהוא גבוה והצופה באמת יכול לקבל חוויה צפייה. ואני חושב שבעיקר כשדיברתי עם בן, מאוד מאוד היה חשוב לו שנגיע ליום צילום ובאמת כל התסריטים כתובים מראש, הכל באמת מוכן, חוויית שירות מאוד גבוהה ובאמת רצון בלתי מתפשר, ומה שאני מנגיש לקהל יעבור בצורה הטובה ביותר. אנשים התחילו להבין שיש פה בן אדם שהוא הרבה יותר רציני, שהוא מתמיד, שהוא מעלה תוכן, שהוא באמת יש לו ערך גבוה להציע, והוא באמת משקיע קודם כל בקהל שהם ייהנו מזה. ובמבט לאחור אפילו, אני חושב שהייתי משלם על זה אפילו יותר, כי בסוף המיתוג שלי ואיך שהקהל תפס, איך שהוא תפס אותי ושהוא הסכים לשלם יותר כסף, לבוא, לרכוש ממני מוצרים, חייתי זה החזר השקעה שהוא אומר את הכל. אז אני חושב שלמי שיש לו חששות, זה משהו שהוא מאוד לגיטימי, זאת אומרת, הוא רוצה להבין שאם הוא בוחר איזושהי חברה צילום, הוא צריך באמת לראות שיש באמת צוות שעומד מאחוריו ויודע באמת גם להגיש לו מה שנקרא קריאיטיב מנצח. כל עוד יש לך את המסגרת הזאת ואנשים שבאמת מבינים אותך ויודעים להוציא לך את המיטב הרבה יותר מה שאתה חושב שאתה יכול להוציא לבד, זה מה שצריך לגרום לך להבין שהם הכתובת.